שלום וברכה. אנחנו דיברנו פעם שעברה על על ההשפעה של התרבות על השואה, בעצם על תרבות השואה, שהיה לה כנראה תרומה מאוד מאוד גדולה לעצם העובדה שהשואה היא התרחשה. ודבר הזה אפשר לראות בהרבה מקורות. אנחנו דיברנו על ההשפעה של שייקספיר, וולטר, גתה, פושקין, עוד הרבה יוצרים גדולים, גאונים אחרים שהם היו אנטישמים. ואז השאלה ששאל אותה יוליוס שטרייכר, שהוא היה נאשם במשפט נירנברג על ההסתה שלו לאנטישמיות, הוא שאל, אז למה לא אתם לא מנדים את גדולי התרבות שלכם? למה אתם תולים אותי ולא נותני ולא מבטלים את הלימודים של או לא מגנים את היצירות של הגדולים שלכם? למה אתם לא משמידים תמונות אנטישמיות, תמונות עם עלילות דם? ובאמת, אם אנחנו נשאל מי יותר השפיע על העולם, למי היה תרומה יותר גדולה על המין האנושי, לשייקספיר או ליוליוס שטרייכר? אני חושב שברור שלשייקספיר הייתה תרומה הרבה יותר גדולה. כמה שאדם יותר כישרוני, כמה שיותר גאוני, אז ככה העוצמה שלו נמשכת יותר דורות ליותר אנשים. עד כדי כך, דבר הזה, שאפילו פלסטינאים, שהם כנראה לא כל יום קוראים את דברי שייקספיר, הם שמעו על זה ויודעים על זה, והם משתמשים בסיפור סוחר מוונציה, משתמשים בו היום בתעמולה שלהם אנטי-יהודית, אנטי-ישראלית, משתמשים, ומה שאתם רואים עכשיו פה זה קטע מהטלוויזיה הפלסטינאים, שהם מדברים על שייקספיר. ואומרים שידוע, הרי כולם שנו את יהודים, כי יהודים שם היו מוצצים דם, והיו שותים דם, היו הורגים ילדים, וכל זה, כולם אומרים את זה, אפילו שייקספיר כותב את זה. תקשיבו עכשיו לקטע הזה שטלוויזיה פלסטינאית, שמדברים על זה. הוא אומר, יהודים היו באירופה, במזרח אירופה, כן, ובוא נשמע. قبل 150 عام عندما لم يكن في فلسطين يهود كانوا اليهود موجودين في أوروبا وفي أوروبا الشرقية لكن اليهود أصيبوا بالاضطهاد من شعوب أوروبا والسبب أنهم كانوا يسيئون لأهل البلاد الذين يقيمون فيها لأنهم مشكلة وين ما بروحوا بنطردوا وين ما بروحوا بنسجنوا إن اليهود مكروهين في كافة المجتمعات التي عاشوا فيها وذلك لتصرفاتهم المتعلقة بحبهم الشديد للأموال وسلوكهم تصرفات وصلت إلى حد الرواية الشهيرة رواية شايلوك فيما يتعلق بالربا وهي ملتصقة باليهود ومن هنا كانت إيذاءاتهم للمجتمعات التي حضنتهم. כן, הנה, סיפורו של שיילוק. הלוואה וכל זה, כן? זה הם משתמשים היום בשביל להצדיק את הפשעים שהם עושים. אז מה אתם חושבים? למה באמת האמריקאים, האנגלים, הנאורים והרוסים והצרפתים, האנשים, למה הם באמת לא קמים ולא מגנים את יצירותיו של שייקספיר וכל השאר של היוצרים שלהם? כי בתפיסה שלהם יפה או חכם או מעניין יותר חשוב מאשר שזה מוסרי.
זאת הבעיה העיקרית של תרבות האנושית. מוסר לא משחק תפקיד הראשי ביצירה, בכל היצירות שלהם. לא מוסר קובע, אלא גאונות, יופי, או כל דברים אחרים שהם מאוד מאפיינים את עבודה זרה. ולכן השואה יכולה לקרוא עוד פעם. בגלל זה. כי מוסר הוא לא דבר אולטימטיבי, זאת אומרת מוחלט, שאתה לא משנה, לא אכפת לי מערך אומנותי אם יש משהו שהוא פוגע במוסר. זה לא ככה. ולכן זה מתפרסם וזה הולך בכל העולם וזה מגיע לכל מקום, כולל את ישראל. גם אנחנו היום נגועים בבעיה הזאת, כמו שאמרתי לכם קודם, שהאומנות או תרבות מעל בן אדם, מעל מוסר, מעל הטוב. לפני 7 שנים הייתה תערוכת ציורים של היטלר בגלריית אומנות בחיפה. אתם יודעים, היטלר, מה שמו, הוא היה צייר. בזמנו החופשי, בין אושוויץ לבירקנהאוז, או בין טריבלינקה, הוא גם צייר, גם צייר תמונות. בדרך אגב, אני ראיתי תמונות הללו, תמונות בהחלט מקצועיות לכל דבר, על רמה גבוהה של צייר. לא גאון, אבל מקצועי לכל דבר. צייר ציורים. שני אומנים ישראלים לקחו את הציורים שהוא צייר והציגו אותם בגלריה לראווה, שאנשים יכולים להכיר את האומנות שהיו לו לא רק, הוא לא היה רק היטלר, היו לו גם צדדים אחרים, אנושיים. הוא היה גם צייר. והציגו את התמונות הללו. אז קמה שערה גדולה, אמרו שם התנגדו, אבל רוב רובם אמרו, לא, למה להתנגד? אמנות. זה אמנות, כן? חופש יצירה. תסתכלו אצלכם, כל הסיפור הזה מתואר במקור 2, בידיעות אחרונות, זה היה בוויינט. הם פה מתארים את כל זה, והציורים מוצגים בגלריה פירמידה. הממונית על ידי משרד החינוך במסגרת תערוכה בנושא אי הסכמה, ראש עיריית חיפה יונה יהב אומר, אסור היה להציג את התמונות הקיצ'יות כאלה בשום גלריה. היטלר חייב להישאר לעולמים בזיכרון הקולקטיבי כמשמיד עם. אבל בניגוד לדעתו של יהב, אורנר אומר, כי באומנות אין דבר שאסור לגעת בו. אני עצמי ילד שואה, ומבחינה מוסרית אין לי שום בעיה להשתמש בדמותו של היטלר בצירה. מותר לי. הרעיון לא היה לייצר פרובוקציה, אלא להתייחס לנושא. אנשים חופשים להיחשף או לא להיחשף. לא מוצא חן בעיניך, אז אל תבוא לפה. מה הבעיה? לא, אתה לא רוצה לראות תמונות של היטלר, אל תבוא לגלריה פירמידה שבחיפה. ואני מאמין שהקהל מבוגר דיו בשביל להחליט לבד. זאת התפקיד של אומן, להציע פתרונות למצב הנתון, אלא להציף תחושות ולתת לקהל לשפוט. עכשיו, הגלריה הזאת, תקציב שלה בא ממשרד החינוך. זאת אומרת, גלריה ציבורית. אנחנו משלמים על התמונות של היטלר. עידידה מיכאי, מנהלת המחלקה למוזיאונים ולאומנות פלסטית במנהל התרבות, אומרת ככה, כן? איך היא מדברת? איך אומרת את זה? כן? אני יודע שזה יוצא קצת קריקטורה ופרודיה, אבל בואו תדמיינו את הדבר הזה לעצמכם בראש. איך אומרת? מדיניות המשרד היא לא להתערב בהתנהלות האומנותית של מוסדות התרבות הפועלים בארץ. לגופו של עניין, פירמידה הינה גלריה ציבורית איכותית
ומתנהלת באופן מקצועי ביותר. התמונות המוצגות בתערוכה בימים אלו, בגלריה, הן בחירה של שני אומנים ישראלים בכירים. אני חושב שעיקר השאלה שהיא כאן מתעוררת היא, זו שאלה מאוד מאוד חדה ונקודתית. זאת כאילו שאלת מבחן כאן, כן? אבן הבוחן לכל העניין כאן הוא מאוד מאוד פשוט. והוא, האם אתה, אם היה אצלך ביד עותק היחידי של הסוחר מוונציה, היית שורף אותו? This is the question, כמו שאומר שייקספיר ימח שמו. תבין? זאת עיקר השאלה. זאת אומרת, ברגע שבן אדם מתלבט בנושא הזה, אין לו זכות להאשים את יוליוס שטרייכר. וזה הוא צודק. זאת שאלה מאוד מאוד, מאוד רדיקלית. כאן אין נמנעים. או שאתה שותף פסיבי למה שקורה ומה שקרה, או שאתה נלחם נגד זה. או נלחמים או שותפים. אין באמצע. ואם אתה נלחם, אתה צריך כל פעם שאתה מזכיר את השם הזה, שייקספיר, להצמיד לו מילה אימח שמו. זאת המלחמה שלך ותרומתך לכל המהלך הזה, מה שאנחנו ראינו עכשיו. גתה אימח שמו, וולטר אימח שמו, מייל גיבסון אימח שמו, סלוודור דלי, אנטישמי צייר סוריאליסטי, אימח שמו. כל אלי, כל החבורה, לא משנה לי כמה שהם גאונים, חכמים, גדולים, מוכשרים, זה לא משנה. השאלה אם אתה מתנגד או אתה איתו, אין באמצע. אני חושב שזהו הלקח ליום השואה שאנחנו, ביום הזיכרון של שואה. וכגודל הכישרון, כך גודל האחריות. לכן, מה שאני אומר לעניות דעתי, התרבות כולה נשארה להיות בדיוק כמו שהייתה לפני השואה, שהיא הובילה לשואה. היא נשארה אותו דבר עם אותם היצורים ועם אותם הערכה להם ואותם הערכים שזה יותר חשוב ממוסר. ולכן הכל יכול לחזור ואנחנו רואים את זה היום, יחס. למדינת ישראל ולציונות וליהודים לא השתנה שום דבר, ואם חס וחלילה תהיה שואה בצורה כזאת או אחרת, אז הם עולם ישתוק, עולם יקבל, עולם... ולכן כל התרבות זה הבעיה כאן. זה לא מעשה של אדם זה או אחר, או של אנטישמיות, או של מישהו אחר. זה במובן ה... רחב של מילה תרבות, תרגום של תרבות בעצם זה מילה ציוויליזציה, זה לא רק אומנות, ספרות, זה כמו שאנחנו אומרים agriculture, culture, כן, התרבות, זה כמו צמח תרבותי אומרים עליו, נכון? מה תרבותי? הוא לא הולך לתיאטרון. מה פירוש צמח תרבותי? כוונה שהוא מעשה די אדם. זה מילה תרבות זה מציינת ציוויליזציה. אז כל הציוויליזציה, כל התרבות הקיימת, היא צריכה להיכחד. היא צריכה לעבור שינוי. נגיד כל זה אנחנו מתנגדים לכל היסוד של התרבות הזאת, הביטי שוין ודנקי שוין שמביא בסופו של דבר שואה. לכן הרב קוק אומר שאנחנו חיים בתקופה כזאת שכל התיאטראות וספריות וכל כל זה, זה צריך להיכחד מן העולם. ובמקומם
תבוא תרבות אמיתית, גדולה, עמוקה, תרבות ישראל, כמו שהייתה תרבות גדולה בזמן של בית המקדש היה קיים, בזמן הנביאים, ששיר השירים, ובית המקדש, וכל האוצרות גדולות בתרבות האנושית ששם ישראל אז פעל מתוך הנבואה הישראלית. צריך להיות מהפך אדיר, גדול, בכל העולם, שתופיע תרבות אמיתית, תרבות ישראל, שבראש וביסוד של התרבות הזאת עומד קודם כל מוסר ואהבת האדם ואהבת השם. וכל מה שאנחנו לומדים בדרך כלל בשיעורים שלנו, כשמדברים על האחדות ההופעה האלוקית, זה צריך להיות יסוד התרבות. והתשובה של האדם, זה צריך להיות יסוד התרבות. תראו, אומר על זה הרב קוק במקור 3 אצלכם. נחתם אבון שופכי הדמים. מלכי אדמה, זידים וכל מרגיזי ארץ. לא יחופר לארץ לדם אשר שופך בה, כי אם בדם שופכו. והכפרה מוכרחת לבוא. ומה היא? תשימו לב. ביטול כללי לכל המכונות התרבות של עכשיו. ביטול של תרבות כולה, של כל מה שאמרתי עכשיו, ביטול של תרבות הזאת. עם כל שקרן ותרמיתן, עם כל זהומתן הרעה והרסן הצפוני. כל התרבות המתנהלת בצלצלי שקרים, המתהללת בצלצלי שקרים, מוכרחת להיכחד מן העולם. ותחתיה תקום מלכות אלאין קדישין. עליונין קדישי. אור התשובה יופיע בהכרח. וישליך איש את אלילי כספו ואלילי זהבו, וישוב אל הכל אל טוב השם. אז תיכחד התרבות האהובית בכל יסודותיה, ספריותיה, תיאטריה, וכל מכונותיה וכל החוקים אשר בהבל ועוול יסודם וכל נימוסי חיים הרעים והחטאים כליל יחלופו. ונשגב השם לבדו ביום ההוא. ועכשיו הרב מתייחס כאן, לכן אני עוצר פה כי במילים לא יהיה כל כך מובן בקריאה הראשונה, הרב אומר ש... שבעצם זה שמלחמת העולם הראשונה התחילה וקמה והיה שם כל כך הרבה, 10 מיליון אנשים אז נהרגו, הרב כבר אז זיהה שזה בעצם תוצאה של התרבות. ואם התרבות לא הצליחה לעצור את שפך דמים הזאת, אז הרב אומר זהו, אין לה סיכוי. ובאמת, כעבור 30 שנה אחרי זה, פרצה מלחמת העולם השנייה וקרתה השואה הזאת. אבל פה הרב אומר כאן, תסתכלו, אנחנו במקור 3 שורות מלמטה. הערג הרוחני והמעשי אשר בצביונו האובי לא היה יכול לעצור. עם כל תפארת חוכמתו בעד שפח דמים רבים ובעד חורבנו של עולם בצורה איומה כזאת. הרי הוא מוכיח על עצמו שהוא פסול מעיקרו. כן? אם התרבות לא עצרה, ואנחנו כבר רואים במקרים שלנו שהיא הביאה לשואה, אז אין הזכות קיום. וכל המתלבט בדבר הזה, הוא לא יכול להאשים את יוליוס שטייכר. לכן דווקא להיום, ליום הזיכרון על חללי שואה, אני חושב שאנחנו צריכים ללמוד שאנחנו נבנה אלטרנטיבה לתרבות הזאת ונהפוך את כל העולם ללכת באור השם. עכשיו השאלה, אם יש לנו סיכוי לזה? אנחנו כל כך קטנים, וזה עולם כל כך גדול, וכאילו אין צ'אנס. לסיום, אם אנחנו שואלים, האם יש סיכוי
שאנחנו נעשה מהפכה כזאת גדולה בעולם, שאנחנו נהווה אלטרנטיבה לכל העולם הגדול הזה, התרבות, כל מין האנושי וכל זה, אנחנו הקטנים נביא להם את, את דרך אחרת חדשה? את זה, תשובה לשאלה הזאת, אנחנו יכולים ללמוד מאברהם אבינו, כשהוא היה לבד מול כל העולם, לכן הוא נקרא עברי. הוא מצד אחד והעולם כולו מצד שני. ואנחנו רואים שהוא עשה מהפכה אדירה בעולם. אז אולי גם לנו יהיה סיכוי, בעזרת השם. כל טוב.